את בריטניה, מריחואנה. טוב, לא בדיוק מריחואנה, אלא תרכובת כימית שמשחזרת בדיוק את האפקט שיש למריחואנה על המוח, בהבדל אחד, היא 100% חוקית שם, ולא רק שם, גם בארץ. JWH-018 זו הנוסחה הכימית של הסם, שעיקר פעולתו הוא בהפגת או בשיכוך כאב. אז למה המריחואנה אסורה, אבל התחליף הסינתטי מותר? רשויות החוק לא מהירות מספיק, וכל פעם שמוסיפים תרכובת אחת לרשימת הסמים האסורים, מיד מייצרים סוחרי הסמים תרכובת אחרת בשינוי קל שהיא מותרת למחירה. הסכנות הן כמו השימוש במריחואנה הרגילה, ואפילו יותר. You might get psychotic episodes, you might have a heart attack, long-term use they may cause schizophrenia. So the danger of the newer ones, the synthetic ones, are we don't know their safety profile. מי שלא ישתכנע ומתכנן לרוץ לפיצוצייה הקרובה, כדאי לחכות, בארץ עדיין אי אפשר להשיג את החומר, ודוקטור רחל בר המבורגר מהרשות למלחמה בסמים מספרת לנו שבימים אלה מנסחים בישראל חוק שיכיל את הנגזרות הכימיות של כל החומרים האסורים, כך שלא יוכלו למכור אף מוצר שמכיל אפילו אחד מהיסודות המוכרים.